10 אפליקציות שאיתם אני לא יכול לחיות. שימו לב, כל האפליקציות בתוך תיקייה על הפלאפון, ובשביל ליצור תיקייה פשוט מכניסים את האפליקציה בתוך על ידי לחיצה ארוכה וגרירה. עכשיו 10 האפליקציות האלו הן בעצם חינמיות חוץ מהשלוש האחרונות, ואני אסביר כל אחד למה כדאי לכם להוריד אותה. הם כולם בחינם חוץ מהשלוש האחרונות. ChatGPT הוא האפליקציה חינמית, אפשר לייצר בו עד 3 תמונות פצצה בחינם כל יום. כלומר כל יום יש לכם אפשרות ליצור תמונה מאלפת מכל הסוגים בעולם. וגם אפשר לדבר איתו ממש שיחות רגילות, וגם אפשר לכתוב לו, כמו כל אפליקציה רגילה של בינה מלאכותית, שאפשר בעצם לדבר איתו בכל שפה או לעשות שיחה. בזמן האחרון הם שדרגו את האפשרות השיחה שלו כל כך שהוא פשוט מדבר כמו בן אדם ממש. אפליקציה שנייה חינמית לחלוטין זה ג'מיני. גם ג'מיני יכול ליצור לכם תמונות מאלפות, אבל לא ברמה של ChatGPT. ג'מיני, האפליקציה הזאת, יש לה אפשרות ליצור תמונות, ליצור שיר של 30 שניות, לדבר איתכם וגם לעשות חקירות באינטרנט. חלק מהדברים האלה, כמו החקירות העמוקות באינטרנט, לחפש לכם מידע, צריך חשבון מנוי בתשלום בשביל זה. וזה מביא אותי לאפליקציה הבאה של גוגל, שהם קוראים לזה גוגל נוטבוק. זה אפליקציה שפעם היה קוראים לה נוטבוק LM. זה אפליקציה מטורפת, פשוט לוחצים על זה, ואז בעצם שמים פה איזה קישור של משהו, לדוגמה לוחצים על Create New, ואז נותנים לו קבצים PDF או אודיו או תמונות או אתרי אינטרנט או קישורי יוטיוב או טקסט רגיל, או מחברים אותו לגוגל דרייב. הוא בעצם מייצר, אחרי שנתתם לו את כל המידע, הוא מייצר מה שנקרא נוטבוק, כמו ספר זיכרונות על הנושא, ואז אפשר לדבר איתו על הנושא והוא פתאום נהיה מומחה בזה. וחוץ מזה הוא יכול לייצר סרטונים או מדרכים או בעצם אינפוגרפיקה על הנושא. הוא גם יכול לייצר PowerPoint, כאילו פרזנטציה מזה. פשוט מטורף. ואחר כך אפשר להעלות את הסרטונים שהוא מייצר לטיק טוק, יוטיוב וכל אלה, ואז בעצם אפשר לקבל צפיות אם הנושא מספיק מעניין. הסיבה שהורדתי את דיפסיק רק בגלל שהוא בחינם ואפשר לדבר איתו, וזה כשאתם רוצים עוד דעה. לדוגמה, אם אתם שואלים שאלה את בינה מלאכותית, אתם תשימו לב שבעצם יש לו אופי מסוים, לכל אחד יש אופי אחר. אז בגלל זה אני לפעמים שואל את כמה מהם את אותה שאלה, לראות אם הם מסכימים, כי לפעמים יש להם נטייה לענות כמו yes man, לכן אני אוהב לשאול כמה בינה מלאכותית, אז לכן אני שואל גם את ChatGPT, גם את ג'מיני וגם את דיפסיק, וככה אני מקבל בעצם תשובה מספקת שבעצם היא באה מכמה דעות. עכשיו יש את זה, מי שלא מכיר את זה הוא פשוט מבזבז את החיים שלו, כי FX זה בעצם גוגל פלואו, היו לזה הרבה שמות, גוגל לאבס, כמה שמות היו לזה. בקיצור זה פלואו של גוגל, שמכאן אפשר לייצר תמונות וסרטונים של בינה מלאכותית עם האומני, כי גוגל יצר אפשרות ליצור סרטונים עד 10 שניות מפרומפטים. אז בעצם FX זה בעצם האפליקציה של גוגל שמייצרת סרטונים וגם תמונות. אפשר גם להעלות תמונה שלכם וליצור מזה כל מיני סרטונים, לדוגמה אתם עפים או שוחים בים וכולי. זה אפליקציה שקוראים לה Flow. עכשיו Edge Gallery זה לא באמת משהו שאני ממליץ בעצם להוריד, כל מה שזה עושה זה בעצם מריץ AI על הפלאפון שלכם. הם מודלים מאוד מאוד קטנים, הם לא כל כך חזקים, אבל אם אתם במקום נגיד במנהרה מתחת לאדמה, אז זה אפשר להשתמש גם בלי וי-פיי, אבל הוא חזק, אבל לא לדברים יותר מדי מסובכים. קוון סטודיו, הסיבה היחידה שהורדתי את זה בגלל שהם יצרו מודל חדש של תמונות שקוראים לזה קוון אימג' 2 אם אני לא טועה, ובעצם האפשרות שלו ליצור תמונות הוא כמעט אותו דבר כמו OpenAI. אז זה עדיין אני מברר על זה. עכשיו 11 Labs ושלושת אלה הם בתשלום, לכן אני לא אכנס אליהם יותר מדי, אבל כדאי לדעת מה הם עושים. 11 Labs זה בעצם אפליקציה שמייצרת MP3, כלומר קובצי קול, על ידי שאתם כותבים איזה טקסט. לדוגמה, תנו לי להראות לכם דוגמה. הרבה מדברים על זה היום, שבעצם אפשר ליצור דמויות UGC
ואז צריך שהקול שלהם יהיה אותו דבר תמיד. אז אתם יכולים בעצם ליצור קול חדש. אתם לוחצים על Create New ואתם יכולים בעצם ליצור קול חדש. קול שלא קיים בעולם. אתם עושים את זה על ידי פרומפט. אתם לדוגמה אומרים לו אני רוצה קול של אישה מבוגרת, או קול של ילד קטן, או קול של אישה חכמה, או קול של איש זקן, ואז בעצם אפשר לייצר ממנו קול. אז אם לדוגמה אני אעשה text to speech, ואז הוא אומר לי איזה קול אתה רוצה להשתמש, אז אני אומר שלום, ושימו לב את הקול של הבן אדם הזה, אני איש זקן, ואז אני עושה generate, שימו לב לקול שלו. זקן. זקן. טוב, זה לא יצא טוב, כי הקול הזה אמור להיות באנגלית, ולכן זה לא יצא כל כך טוב. בואו נחליף את זה לאנגלית. Hello, I am an old man. Hello, I am an old man. וככה בעצם אם אתם רוצים להשתמש עם הקול הזה בשביל לייצר סרטונים, אתם יכולים לעשות את זה עם האפליקציה הבאה בתור, זה HeyGen. האפליקציה הזאת, HeyGen, זה אפליקציה שלוקחת קובץ קול, שמה, והופכת אותו לסרטון. אז אתם בעצם לוחצים על HeyGen בשביל לייצר דמות, והרבה עושים את זה היום בשביל לייצר UGC, ליצור פרסונה. אז לדוגמה יש לי פה אדם שקוראים לו עשיר, זה בעצם סך הכל תמונה של בן אדם שיצרתי, לוחצים על זה, ואז עושים photo to video, כלומר מתמונה לסרטון, לוחצים על זה, ואז בוחרים באחד התמונות, לדוגמה אם אני לוחץ עליו פה, אני יכול לעשות continue למטה, ואז אני עושה פה switch to audio, כי אני לא רוצה לכתוב פה, אני רוצה פשוט להעלות פה את הקובץ שיצרתי באפליקציה הקודמת, ואני מעלה את הקובץ שמה שיצרתי מ-11 Labs לדוגמה, אני מעלה לפה את הקובץ, שימו לב. You can take over somebody else's old mortgage at their old rate. ואז כשאני לוחץ generate, אז בעצם זה מייצר עבורי סרטונים, שאני יכול אחר כך להעלות אותם לטיק טוק, ואפילו שאני לא מבין בשפה, זה בעצם דרך לייצר UGC. עכשיו אחרון וחביב, האמת שזה האפליקציה הכי חשובה מכולם, כי כולם כבר מכירים וכולם מדברים על זה, אז השארנו אותו לסוף, זה קלוד. זה האפליקציה הכי שימושית אצלי. פעם הכי שימושי היה ג'מיני, אבל היום כבר הפכתי להיות פשוט מכור לקלוד, כי בעצם קלוד הוא הכי חכם, יש לו את המודלים הכי חכמים. מהמודל המטורף הזה, זה פייבל 5 שכולם דיברו עליו כשהוא יצא, עד היום הזה, אופוס 5 הוא פצצה, כמעט אותו דבר כמו פייבל. אפשר להשתמש עם קלוד אופוס בשביל לחסוך בכסף, כי הוא יותר זול. ואז יש לנו את סונט 5 שהוא גם פצצה, והייק הוא פשוט לדברים פשוטים. עכשיו, מה זה הדברים האלה? כל מה שקלוד יכול לעשות כשאתם במצב צ'אט, זה פשוט לדבר איתכם ולשוחח איתכם ולתת לכם עצות ובעצם לעזור לכם. אפשר אפילו לדבר איתו ממש שיחה רגילה, פשוט לוחצים כאן, אומרים לו, היי, קורא, אתה שומע אותי, אתה מבין אותי, אתה בכלל שומע, אתה שומע אותי ואתה מבין עברית? אתה יודע לדבר עברית בכלל? תגיד לי. קיצור, אולי צריך להגדיר אותו למצב עברית, אבל אני בטוח שהוא מבין עברית. אם כותבים לו, לדוגמה, תגיד אתה מבין עברית ואתה יכול לעשות לי ייעוץ זוגית. טוב, זה משהו פשוט כולם כבר יודעים שזה אפשרי. אז בואו נדבר על מה שאתם אולי לא יודעים. אז יש Cowork, וזה הדבר הכי חשוב, ודיספאץ' בקלוד בפלאפון, באפליקציה. זה גם לפלאפון iOS, זה אפל, וגם בפלייסטור של גוגל. יש לנו את Cowork. Cowork בעצם מאפשר לנו שהוא יעשה עבודות על הפלאפון. אתם יכולים להתחיל בפלאפון ולסיים במחשב. לוחצים Get Started ואז עושים לו Task. זה בעצם להתחיל איזה משהו שאתם רוצים שהוא יעשה, הוא יכול בעצם לבצע פעולות עבורכם. תחשבו על OpenClaw, מה שה-OpenClaw היה, זה כבר Cloud Code עושה את זה. ודבר אחרון, כי נגמר לי הזמן, כי יש לי רק 10 דקות, זה בעצם הדיספאץ' שאפשר לשלוח פקודות למחשב ולשלוט במחשב מהפלאפון. אם נהניתם מהתוכן הזה, תעקבו אחריי כי אני רק נותן ערך.